ישראל הועברו הבוקר ממצרים, שש גופות של ישראלים בקריית שאול נקברו זה ליד זה שני החברים רותם מוריה ואסף גרינוולד. פחות משעה אחרי שקברו את אסף כבר קוברים באותו בית קברות את רותם מוריה, החבר הטוב של אסף, עוד ילד בן 27 שאבא צריך לומר עליו קדיש. יש לבר רבה בשביה, נתפלו על כל ישראל. השאיר אותנו עמומים. אין לנו מושג איך לעכל את החור הענק הזה שנפער בחיים שלנו. רותם, אנחנו אוהבים אותך ומתגעגעים אליך. קהל נכבד, קבוצת מכבי בזק תל אביב רוצה להקדיש את המשחק הזה כאן היום לזכרו של רותם מוריה, זיכרונו לברכה, בחור בן 27 שנהרג בפיגוע הרצחני במלון הילטון טאבה בסיני. הוא היה מנוי על משחקי מכבי תל אביב, אוהד מושבע של הקבוצה הזו, והוא רצה להקדים את חזרתו מהחופשה בסיני כדי להספיק להגיע למשחק מכבי תל אביב, אבל הפיגוע הרצחני הכריע אותו. אני רוצה להזמין את משפחתו של רותם מוריה לקבל מגן הוקרה מראש קבוצה מכבי תל אביב, ליאן שטרנגר. הלכת רחוק מדי בתוך הטירוף, אין מי שישמור עליי, מיליון כוכבים בשמיים תופסים את הצבע שלך בעיניים. רציתי שנייה אחת לומר לך שלום, אני רציתי לשיר, אתה הרמת גיטרה, מלאך מנגן לי עכשיו, אז איתך אני שרה, מיליון כוכבים בשמיים תופסים את הצבע שלך בעיניים. רציתי לשיר לך, לומר לך שלום, רציתי שנייה אחת לומר לך שלום, תן רק עוד שנייה אחת לומר.